התנדבות, כי צריך לקלוט. הרבה אנשים בעולם, אני אחזור על זה אותם, מנסים להתלבט מי מפורסם של שקר ומי מפורסם של אמת. הם לא קולטים שהשכל שלהם הוא בכלל מפורסם של שקר. כזה שבן אדם בכלל חושב שיש טוב ורע, זה נקרא מפורסם של שקר. אתה לא מבין שהטוב ורע בכלל אחד, שבכלל אין להם אישות עצמית, שבכלל אחד? זה נקרא על ידי הזות. למה זה הזות? כי אם לא הייתה הזות בעולם, אז לא היה עולם. כי העולם הוא צמצום של הבורא, שזה נקרא הזות. אתה מסתיר את הבורא. העולם זה החולצה של אלוהים. אז העולם יש לו הזות. למה יש לו הזות? כי הוא מסתיר את הבורא. ואם לא היה הזות בעולם, לא היה בכלל עולם. וכל הזמן שבן אדם, רבי נחמן פעם אמר, תסתכל סביבך, כל מה שאתה רואה, כל מה שישנו, הכל לא נוצר אלא בשביל הבחירה. כי מצד האמת, יש או את הבורא או את הבריאה. אתה לא יכול גם לדעת, אתה צריך לבחור. או שכל אחד או שלא כל אחד. פשוט צריך לבחור. וכל מה שישנו בעולם, אם אתה חושב שהוא קיים, אם אתה מייחס לו קיום עצמי, אם אתה מייחס לו כוח עצמי, אתה בעצם כופר באחדות של הבורא. כי אין אדם איז פנה בפני בעל חובו, ועל כן הזותה נופל לפני הבעל תפילה, שהוא המלווה הגדול כנעלי. ולכן, לא רק שהרבנים מפורסמים של שקר, לא רק שכל הרבנים מפורסמים של שקר, אלא שכל האנשים בעולם מפורסמים של שקר, וכל השכל האנושי הוא מפורסם של שקר, אפילו הנשמה של אדם מפורסמת של שקר, והרצון העצמי של אדם הוא מפורסם של שקר. כל דבר שהוא צמצום, הוא מפורסם של שקר. וכמובן שזה כולל בתוכו גם את רבי נחמן. גם רבי נחמן הוא מפורסם של שקר, וגם אני מפורסם של שקר, וגם מה שאני אומר זה מפורסם של שקר, וכל מחשבה זה מפורסם של שקר, כי כל צמצום הוא מפורסם של שקר. כי דברי התורה של הצדיק יש בהם סם חיים וסם המוות. כי בשכל האמיתי של הצדיק הכל אחד, אבל כאשר הצדיק אומר את הדיבורים שלו כדי שיהיה חיות לעולם, הוא צריך לצמצם את עצמו, אבל איך הוא מצמצם את עצמו? בסם המוות. זאת אומרת שכל דבר שאפשר לחשוב עליו הוא בעצם מפורסם של שקר. כל הגדרה היא שלילה של, הבורא, כי הבורא הוא בלתי מוגדר, הוא מעל ההגדרה, הוא לפני ההגדרה. וכל דבר שאפשר לחשוב עליו, כל דבר שאתה מגדיר לו בעצם כפירה בבורא. אתה באותו רגע שאתה חושב על הדבר המוגדר, אתה בעצם לא חושב על הבורא. ועל כן הזותם נופל לפני הבעל תפילה שהוא מלווה הגדול כאן, כי כולנו מבחינת לובין ממנו כאן, וזה מבחינת כי מצאת חן בעיניי ועדעך בשם, שעל ידי בחינת נשיאות חן, שהוא מבחינת רואה שמיים ולך משתחווים, שכולם מקבלים ולובין ממנו על ידי זה נושא חן בעיניהם, ובחינת כל אחד בעדך נדבר לקומתו כאן, על ידי זה ועדעך בשם, שתוכל לדעת ולהכיר כאן מפורסמים בעל השם, כי מישהו מפורסם ויש לו שם על ידי הזות, הוא נופל לפניו כאן. גם בדרכה בשם זה מבחינת הנפשו, מבחינת הנפש שלך ושמו, כלדי מפורסם של שקר, על ידי מפורסם שהוא מקושר לכל הנפשות כנל, שזה בחינת מאחז בפני כיסא עדיין מתקשות לשכנע לשמות שהם בחינת כיסא הכבוד כנל. ובעצם על ידי שהאדם מתקן את עבודת התפילה, בונה את ירושלים, מזהה את המפורסמים של שקר, על ידי זה בעצם הוא יכול לזהות את המפורסמים של אמת ואת המפורסמים של שקר, ואז בעצם הוא קולט שכל העולם כולו זה מפורסמים של שקר, כי יש רק את המפורסם הראשון, רק את הבעל תפילה, שהוא זה שנותן את הכוח לכולם, ואז בעצם הוא יכול מתקן, אוחז בשורשי הנשמות, כי השכל שלו מבין שהכל זה אחד, ואז בעצם הוא נמצא באחדות האמיתית.